אני רוצה לשאול שתי שאלות את נציג משרד התחבורה ולהתייחס לאחת ההערות בנושא מתאן. השאלה הראשונה נוגעת לעמדה של משרד האנרגיה בנוגע להנעת רכב כבד. בספטמבר 2020 משרד האנרגיה פרסם נייר עמדה מאוד מפורט, שבו בסיכומו של נייר, בדרך משונה קצת בעיניי, הוא קרא להנעת רכב כבד דווקא בגז. ואני שואל את משרד התחבורה, האם המשרדים מתואמים ביניהם, מסונכרנים ביניהם, כי זו עמדתו הרשמית של משרד האנרגיה כאמור. השאלה השנייה למשרד התחבורה היא לגבי פיילוט משאיות במימן שפורסם שהתחיל בשיתוף פעולה עם משרד ראש הממשלה והיה אמור להתקיים החל ברבעון השלישי 2021. האם יש תוצאות לפיילוט הזה? מהן המסקנות? נשמח לדעת. נקודה אחרונה שאני רוצה להתייחס אליה, דובר קודם על סגולותיו של המימן. אז חשוב להבין, כשאומרים מימן זה לא פתרון קסם. במימן יש את כל צבעי הקשת כמעט. המימן היחיד שהוא אקלימית נקי ומומלץ הוא המימן הירוק שמופק באמצעות אלקטרוליזה מאנרגיה מתחדשת. זה, הממן הזה הוא אפסי היום בהיקפים שלו, כ-2%, צפוי להיות כ-40% בשנת 2030. חשוב להבין שכשבישראל מדברים על הפקת ממן, מדברים בעיקר על ממן מהסוג שנקרא כחול, קרי הפקה מגז וקליטה או שימוש בתוצרי הלוואי בגזי החממה של מפלטים. אני רוצה להסב את תשומת לב הנוכחים, בלי להיכנס יתר על המידה לפרטים, שמבחינת פליטות גזי החממה, אנחנו מדברים על פליטות של סדר גודל של 10 קילו פחמן דו-חמצני על כל קילו של מימן. הטכנולוגיות של קליטת המימן או שימוש בו הן טכנולוגיות יקרות. הרבה מאוד כישלונות בעולם של הטמנת ה-CO2 בכפלים או גיאולוגיים וכך הלאה, או חורים, פערים גיאולוגיים. והדבר החמור ביותר, בשנה שעברה פורסם מחקר על ידי קורנל וסטנפורד, שדיבר על זה שכדי להפיק מימן כחול נדרשת הרבה מאוד אנרגיה, ורק כ3/4 מהחום הפוטנציאלי נשאר במימן. זאת אומרת, מבחינה אנרגטית, עדיף להשתמש ולשרוף את הגז מאשר לייצר ממנו מימן, ואחר כך להשתמש בזה שוב כדי להניע רכב כזה או אחר. יותר מזה, גם כדי ללכוד, להטמין או להשתמש בפחמן, נדרשות כמויות גדולות של גז, שברוב המקרים לא חושבו עד היום הפליטות שלהן, ולפי התוצאה בשורה התחתונה של אותו מחקר, ייצור מימן כחול גרוע לאקלים ב-20% יותר מאשר שימוש בגז או פחם, שמעתם היטב, וגרוע לאקלים ב-60% יותר מאשר שריפת סולר ליצירת חשמל. אני אומר את זה גם בהקשר של, הזכרתם קודם את מפרץ חיפה, הנושא הזה עלה בהקשר של חלופות למפרץ חיפה וגם בכלל. שוב, חשוב לזכור, כשמדברים על מימן, המימן היחיד שהוא נקי, אקלימית, סביבתית, זה מימן ירוק. כל השאר הפעילויות, למרות שיש לישראל אולי הרבה גז טבעי שהיא מחפשת מה לעשות איתו, הן פעילויות מזיקות לסביבה, מזיקות לאקלים, מזיקות לציבור, טובות אולי לבזן ולברוני הגז, לא טובות בכללותו לציבור הישראלי. תודה. Okay.